ברוכים הבאים לעוד תוכנית של היהודי הגולש, התוכנית שעושה לכם סדר בכל הסרטונים, ההמצאות וכל מה שחם ויפת ברשת. והערב ביהודי הגולש, מור סילבר תגלה לנו מיהו החסיד האיפסטר מניו יורק שמחלק כיפים לכל מי שיוצר מונית. ואביתר ליכטנשטט עם האפליקציות שיכוונו אתכם למקומות הכי כשרים והגרסה היהודית למשחק נחש מי. ובפינת היהודי הנודד נדבר בסקייפ עם הבלוגרית אליסון ג'וזפס הישר מניו יורק סיטי. ובפינת הג'יי פקטור נרננה ונשמחה עם גרסאות חדשות להווה נגילה. ובמצד אנטישמי השבוע נגלה מה הקשר בין אנטישמים, צלבי קרס ואפליקציית המוניות אובר. וגם פינת המומחה, שיר הסיום, ולסיום הפתעה, כתוביות. אבל קודם, בואו נתחיל. שלום למור סילבר, שגם השבוע אספה חי סרטונים לפינה חי בסרט. מה שלומך, מור? מעולה, מה איתך? מצוין, הבאת חומר טוב? כן, הבאתי סרטונים הישר מאמריקה. אמריקה? ולסרטון הראשון זה בטח רק עניין של זמן עד שרשת גבלים אמריקאית תעשה מהתנ"ך סדרה אפית בתקציב מגוחך. עד אז קבל טיזר לסדרת טלוויזיה שתעלה בקרוב ותעקוב אחרי הגיבורות של התנ"ך. Woman of the Bible. מגניב. מסתבר שגם בארץ כנען יש גר פאוור, לא חסר נשים חזקות בהיסטוריה שלנו. יכול להיות שזיהיתי כמה שחקניות ישראליות שם? כן, יכול להיות, הפרויקט טרם נחשף, זה רק הטיזר. ואם כבר מדברים על נשים חזקות, לשדך את הילדים זה אף פעם לא משימה קלה, אבל מה קורה כשההורים של הבחור דוחים את הבת שלך? זו כבר מלחמה. הנה תגובה של כמה אמהות שלא מוכנות לקבל לא בתור תשובה. And then I'm going to get my box of eligible Bachram, and I think I've got the perfect boy. David Cohen. He has a punim on him. You just have to pinch those cheeks. He's so cute. Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? מה הן רוצות? לילד אין אפילו שפם לבר מצווה, רק ניגב את החלב. את הטובים צריך לחטוף מהר. תגיד, קופאץ', חשבת פעם איך עברית נשמעת למישהו שלא מכיר את השפה? לא. אז בפינת הביזאר השבוע, סטודנט מקנדה שהחליט לבחון את חבריו לקמפוס, הוא משמיע להם עברית ושואל כמו איזה שפה היא נשמעת להם. בוא נראה את הניסוי המוזר. ככל העריכים בסופו של דבר, כן, לא? ולא. צרים ואחראית על ייצור עריכים מיוחדים בגבעת מילסטון. אז מה כן? מה שמיוחד בו... עריכים מיוחדים בגבעת מילסטון, בוקר טוב. מה לא דומה, זה חומר... Any guesses so far? Some Middle Eastern language. גבעת מילסטון, בוקר טוב. German or Dutch? I want to say it's like European, like... I'm going between Hungarian and Arabic. Arabic's close. Farsi? European, German maybe? It's European, I know that, but it's either German or I think it's like Swedish. בין הניחושים שעלו רוסית, גרמנית, ערבית, הונגרית, פרסית, שוודית, אבל אף אחד לא ניחש עברית. למה הוא חושב שיזהו? זה כאילו אני אשמיע לך שיחה באוזבקית ואת צריכים לנחש. עדיין, זה מעניין לשמוע איך השפה שלך נשמעת לאחרים. ועכשיו למשהו אחר לגמרי, השחקנית גווינית פלטרו מתחברת לשורשים, ואני לא מתכוונת לבלונד, היא חוקרת את השורשים היהודיים שלה, ומגלה שהיא מגיעה משושלת של רבנים מכובדים בפולין, בשם פלטרוביץ'. פלטרוביץ', כן. גווינית פלטרוביץ'. איך זה ישפיע עליה? בואו נראה. Grandfather Simcha, or Simon Paltrovich, who emigrated from Eastern Europe.
But given the family stories I've heard, I wonder if he's the only rabbi in my lineage. I'm at the Eldridge Street Synagogue meeting with Professor Glenn Diner, who specializes in Eastern European Jewish history. Well, we have some extraordinary documents here. Okay. This is in Polish. Okay. And it says przyrzeczenie małżeństwo, a promise of marriage. Now, this is a betrothal between, can you read it at all? No. Simon. Okay. Shimon in Polish. Okay. Paltarowicz. My great-great-grandfather? Right. Okay. Okay. And he's marrying somebody by the name of Tsipa Levitańska. The ceremony is presided over by the rabbi of the Novogrud district. What's Novogrud? It's a small town, sort of in the northeast of Poland. Okay. And in 1862, we have a signature by... היא כמעט בוכה, ממש מרגש. מתי הסרט הזה יוצא? זה לא סרט, זה קטע מסדרה אמריקאית בשם Who Do You Think You Are, עיבוד לסדרה הבריטית של BBC שבוחנת את השורשים שלך. מעניין. שווה לבדוק עוד שחקנים, אולי נגלה איזה רוברט דנירוביץ' או משהו כזה, זה יהיה מפתיע. טוב, בוא נמשיך, אנחנו עדיין נשארים באמריקה, הפעם חסיד איפסטר מקראון אייטס שהחליט לשבור את השגרה ולחלק היי פייב לכל ניו יורקי שמנסה לעצור מונית. היי פייב ניו יורק הוא קורא לקטע הבא. הסרטון הפך ויראלי עם מעל ל1,000,000 צפיות, והתקשורת האמריקאית פשוט התלהבה ממנו. מסתבר שלבחור קוראים מאיר, והוא יוצר וידאו מברוקלין שטוען שבעולם הטכנולוגי שלנו זה תמיד נחמד להתקל בקשר אנושי ברחוב. תלוי באיזה רחוב. אחרי זה הוא ניסה לעשות את זה בהרלם, פחות הלך לו. תודה רבה, מור. תודה לך. את תהיי פה גם שבוע הבא עם עוד סרטונים מדליקים. ועכשיו לפינת הצ'ולנט. בפינת הצ'ולנט, אביתר פה עם הפטנטים שהמוח היהודי לא מפסיק לקמבן. הלו, אביתר, מה שלומך? הלו, שלומי מצוין. בוא נתחיל במשהו הומוריסטי. את המשחק Guess Who, נחש מי, אתה מכיר? Guess Who. עכשיו המציאו את הגרסה היהודית, Guess Jew. אותו משחק, רק שהפעם אתה צריך לגלות האם אתה משה, נוח, קין או ג'ף גולדבלום. נחש מי יהודי, זה היה יכול להיות להיט בגרמניה בזמנו. בוא נחזור לטכנולוגיה. אפליקציה חדשה בשם Hebrew Notes. ניקוד. אפליקציה שהיא מעין וורד, כתבן למכשירי אייפד ואייפון. בעברית, עם אותיות מנוקדות. מתאים לילדים, מורים, אנשים בעולם שלומדים עברית, או לכל אחד שרוצה לנקד את הסטטוסים שלו בפייסבוק. לפעמים זה חוסך הרבה אי הבנות. באמת מתאים לי, חסר לי לפעמים איזה חולם שאני חייב חולם. לא תאמין, גם למזוזה המציאו אפליקציה. המזוזה גייד. כן. בעזרת המצלמה באייפון יוכל להראות לך כיצד למקם את המזוזה על הדלת, או על המשקוף יותר נכון. יש הוראות איך לתקן את המזוזות, אתה יכול גם לצלם את המזוזה שלך, וכמובן, יש את האפשרות לקנות מזוזה הישר מהאייפון. מדוע נדמה לי שמנסים למכור לי מזוזות? לא חייבים לקנות, אפשר פשוט להיעזר בכלים החינמיים, שזה מאפשר לך. ועכשיו, לפטנט ישראלי. מה כשר? מה כשר? נגיד אתה רעב, אתה מחפש משהו כשר. לא תמיד זה קל. עכשיו יש אפליקציה שמזהה מקומות כשרים. באזור שלך, כמובן, ומכוונת אותך דרך הווייז. אתה יכול לבחור איזה סוג אוכל שאתה מחפש, ואפילו את סוג הכשרות, רבנות, בית יוסף, הרב מחפוד, בד"ץ ועוד. ובשונה מאפליקציות אחרות, היא גם מאפשרת לך ליצור קשר עם משגיח הכשרות של בית העסק. מה, אני יכול פשוט להתקשר אליו ולהטריד אותו, לברר אם השווארמה שלי כשרה? כן, הם רק מבקשים שלא בשעות מאוחרות, ובטח שלא בשבת. שזה מוזר לחפש מקום כשר ובשבת. אפליקציה דומה, רק בינלאומית, היא Kosher Trip Advisor. שדרוג יהודי לטריפ אדוויזר שמאפשר לך למצוא מסעדות כשרות, מוצרים כשרים וגם טיפים לאזורים יהודים מעניינים לטייל בהם בכל העולם. אם אתה באומן למשל, ולא כל כך מתמצא, האייפון יכוון אותך לקבר הצדיק הקרוב, או למקום כשר לאכול בצהריים. יפה.
והאפליקציה האחרונה וחינמית. את תאריך יום הולדת העברי שלך אתה זוכר? לא. הנה אפליקציה שתעזור לך. רק מכניס את תאריך הלידה הלועזי שלך, והוא מתרגם לך ונותן לך את התאריך העברי. בוא נראה, בוא ננסה להכניס. גיל קופאץ', תאריך הלידה אנחנו זוכרים. ספטמבר 11. זה תאריך שלא קל לשכוח, שנת לידה. 69. בבקשה, עושים לך וי. נולדת בכ"ח אלול. תשקט. די, תרציני, יש לי בחיי? באותו יום תור להכירה ברופא שיניים. מזל שעוד לא היו לך שיניים בתשקט. תודה רבה, אביתר, שיהיה לך שבוע מעולה. ועכשיו לפינת היהודי הנודד. בכל שבוע ביהודי הנודד אנחנו נודדים ברשת בחיפוש אחרי יהודים שעושים שמח בעולם. והלילה אליסון ג'וזפס, בעלת הבלוג יהודייה בעיר הגדולה, Jew in the City, ומי שאחראית להרבה סרטונים מבדרים ומקוריים ביוטיוב. But Mommy, tomorrow's Shabbos. No, it's not. Today's Wednesday. Actually, Mommy, today's Friday. Are you serious? Girls, I thought you were going to tweet me when there were important things I had to remember. Mommy, we don't tweet. We're kids. Okay, that is a very valid point. Well, in any event, now that it's Friday, we have to get started on Shabbos immediately. Are you guys ready to help? Yeah! Let's go! Okay, girls, since it'll take the longest to make, we're going to start with the challah first. שלום אליסון. Shalom. שלום, ספרי לנו קצת, מה זה ה-Jew in the City? So Jew in the City is a social media movement that is dedicated to breaking down stereotypes about Orthodox Jews. We found several years ago that most media outlets focus on the most salacious and scandalous stories of the Orthodox world, and that there was really no one reporting on just the nice, happy, productive parts of the Orthodox society. So through social media, we can tell the stories in our own words. את יכולה בבקשה לתת לנו דוגמאות לסוגי הקליפים שהפקת? So we've done clips explaining Shabbat, explaining mikvah, explaining kosher, like a lot of people think that kosher means a rabbi blessed the food. We did a cool clip a couple of years ago with Senator Joe Lieberman and the Maccabees and Tamir Goodman to show all the different career options that religious Jews can have. And then we just did our most recent clip we just did for the high holidays with Survivor winner Ethan Zahn, which is based on Dr. Seuss's Green Eggs and Ham. Ours is called Green Eggs No Ham. יש לך קליפ שמסביר מה זה מקווה, שהוא ממש לא שגרתי בנושא מורכב שכזה. So a friend of mine who goes to our shul works at a fertility clinic, and they have a lot of Orthodox patients at their clinic. And she said to me that one of the non-Jewish people at the clinic was hearing people talk about mikvah, but didn't understand what was this bath that women go to and what does it look like exactly. So she said, can you take a camera into the mikvah so people who've never been there before can get a better understanding about what this experience is like? So I thought, why not? Let's take a camera into the mikvah. So we had to get permission, but we start off with the question, ask her, I'm in a blonde wig, asking more about what the mikveh is, and then we take the viewer inside the mikveh, around the building and then into the bath itself. We even go backstage where the water itself is collected, and so we explain the laws, we explain some deeper meaning behind it. We bring in a bunch of women who use the mikveh to sort of show how diverse the group it is, who perform this mitzvah, and that it's not only one specific type. So yeah, that was a fun video to do. יופי, יש לך מסר שתרצי להעביר לצופים הישראלים? For the Israeli viewers, it should be a year of peace and only good things for our people, and we should all be together soon as one big family. Thank you very much. Thank you so much. Thanks for having me on. ועכשיו, תסתובבו בקורסה ותגבירו את הווליום לפינה המוסיקלית של היהודי הגולש, ה-J Factor. קבלו. והשבוע ב-J Factor ספיישל הווה נגילה, הלהיט הציוני שמבוסס על לחן חסידי. לחן הזה כבר קשיש, בן 96, אבל ממשיך להקפיץ יהודים ולשמח לבבות בכל העולם. נתחיל עם ביצוע של תזמורת הצבא האדום, חווה נגילה. חווה, נגילה חווה, נגילה חווה, נגילה ונסמך.
קדימה חווה. ועכשיו מקהלה בטקסס בביצוע קאנטרי להווה נגילה שצבר כבר מעל 1.5 מיליון צפיות. ולמקום הראשון בג'יי פקטור דוז פועל, הווה נגילה בביצוע הטלוויזיה הרוסית עם להיט וזמר שלא היו מביישים שום אירוויזיון. ברוכים הבאים לפינה חביבה עליי, מצעד אנטישמי השבוע, מצעד שמנסה לברר למה כל כך שונאים אותנו בעולם, מה עשינו. והפעם, צלבי קרס באמריקה. בוויליאמסבורג פוזרו אלפי פליירים עם צלבי קרס והמילה הובר. זה השם של אפליקציית המוניות הפופולרית שמשתלטת על העולם. משטרת ניו יורק כבר בודקת מי אחראי לפשע השנאה הזה ומה הוא ניסה להביע. האם זה מסר נגד החברה, נגד היהודים או סתם פרסומת צינית? ואיך גט טקסי קשורים לזה. המשטרה עוד חוקרת. ובמקום השני, במצעד האנטישמי השבוע, האנטישמי מטומטם במיוחד מפילדלפיה, שניסה לצייר צלבי קרס על קצבייה כשרה, וטעה בכל אחד מהניסיונות שלו. עשרות ניסיונות ואף לא צלב קרס אחד נורמלי. מה פרויד היה אומר על זה? לא משנה, הוא יהודי. לא נורא, העיקר הכוונה. ובמקום הראשון באנטישמי השבוע, גבריאל דיאז, נהג מונית מהברונקס שנוהג עם סרט בד של צלב קרס על הזרוע שלו. בניו יורק הוא כבר זכה לכינוי הסופ נאצי של המוניות. אין לו בעיה להסיע יהודים, בעיקר אם זה למחנות עבודה. עוד התגלה שהנהג משתמש באפליקציית הובר. יכול להיות שמצאנו איזה לינק לתעלומת הפליירים. חשוד מאוד. עכשיו ברצינות, שלום לראש המחלקה למאבק באנטישמיות בהסתדרות הציונית העולמית, יעקב חגואל. שלום וברכה. שלום גם לך, ראינו פה סרטונים מאוד מדאיגים על צלבי קרס בכל רחבי ארצות הברית. חשבנו שמדובר בתופעה של פעם, אבל מסתבר שזה חי וקיים. לצערנו זה נכון. צלבי הקרס הם אחד מהסממנים האנטישמיים הגדולים ביותר, ומשתמשים בהם המון. דרך אגב, אף פעם לא הפסיקו להשתמש בהם. איזשהו חוט שני לצערנו שקיים מאז תקופת הנאציזם ועד היום, ולצערנו ישנה גם בתחום הזה ישנה התגברות. אנחנו רואים את זה המון בקמפוסים בארצות הברית, על דלתות של חדרים של סטודנטים יהודים, על הלוקרים שלהם, על המכוניות, זה נחרט לא מעט, ואנחנו על בתי כנסת, על מוסדות יהודים, ואתה יודע מה הכי מדאיג אותי? מדאיג אותי שאנחנו מתחילים להתרגל לזה. ואני מדבר, אנחנו זה גם ראשי קהילות יהודיות. אני אספר לך סיפור. הייתי פעם אצל ראש קהילה יהודית באירופה, ואתה יודע, ראשי הקהילות לא מתלהבים בלשון המעטה שאני מראה להם את הנתונים האנטישמיים שיש אצלהם בקהילה. ואותו ראש קהילה אמר לי, אני לא מבין למה באת עד אליי, לא חבל על כרטיס הטיסה שלך, מה, אין דברים אחרים לעשות? אמרתי לו, אדוני, יש פה אקסל ענק עם הרבה מאוד אירועים אנטישמיים.
הוא אומר לי, לא, עזוב, אצלנו אין אנטישמיות. אמרתי לו, אבל על בניין הקהילה שאני נכנסתי אליו עכשיו, ראיתי צלב קרס, גרפיטי של צלב קרס. התגובה שלו הייתה, עזוב, זה ישן. הוא אפילו לא חשב לחסות את זה, זה כבר לא מפריע להם, הם מתרגלים לזה. זו תופעה מדאיגה, זו תופעה שאנחנו בהסתדרות הציונית העולמית מנסים להיאבק בה, מנסים להילחם בה. אני אומר לך, אני נמצא בהרבה מסעות לפולין, ואני רואה את זה שם בכל מקום, בכל עניין, ואנחנו צריכים לא להתעלם מזה. אני גם קורא לכל ישראלי, יהודי באשר הוא, שהוא רואה כזה דבר, למחוק. גם אם צריך להוציא צבע ולמחוק, למחוק. תודה רבה יעקב, תמשיך להילחם באנטישמיות. בפינת המומחה נמצא איתנו משה רוזנטל מאינטרנט רימון, שמביא לנו טיפים חדשים ברשת, והפעם איך מחפשים קבצים. קבצים. לילה טוב, אהלן. רציתי גם לדבר איתך על נושא של חיפוש קבצים. אני לפני כמה ימים נדרשתי להוציא איזשהו קובץ מאוד ישן מהמחשב שלי, שכתבתי אותו לפני שנה בערך. חיפשתי, ובסוף נדרשתי לכתוב אותו מחדש, כיוון שלא מצאתי אותו. מה שנורא תסכל אותי בתהליך הזה, זה שכדי להבין שאני לא הולך למצוא אותו, החיפוש לקח לו המון זמן בתוך הווינדוס, בחיפוש המובנה של ווינדוס. אפשר לראות את זה עכשיו על המסך. פשוט חיפשתי איזשהו מסמך בתוך המחשב, ו... שעה לוקח לו עד שהוא... שעה, ויש אינדקסים, וזה נורא כבד על המחשב וכולי. תוך כדי שזה רץ, אני אספר לך על פתרון שמצאתי לעניין הזה. יש תוכנה שנקראת Everything, כמו הכל, והיא באמת מוצאת הכל במחשב בצורה מאוד מהירה. אנחנו נראה תוך כדי שאנחנו מדברים שזה איתי, מה התוכנה הזאת יודעת לעשות. התוכנה הזאת היא חינמית, קודם כל, היא לא מתקינה שום אינדקס על המחשב, היא מאוד מהירה, קלה, בלי כל מיני ספייורים ודברים כאלה. והחיפוש שלה, כשאתה מתחיל לחפש בה, פשוט תוך כדי הקלדה, אתה כבר מוצא את הקבצים. אני הייתי יכול למצוא ככה מאוד מהר את מה שאני חיפשתי, והיופי של הדבר הזה זה שאתה יכול למצוא כל דבר תוך כדי הקלדה. עכשיו, התוכנה הזאת יודעת גם, הנה, ככה מוצאים את המשל, יודעת לעשות חיפוש לפי סוגי קבצים, ואז פשוט אם אני עושה אודיו, אני רואה רק קבצי אודיו במחשב, אם אני רוצה קבצים מקובצים וכולי, רק תיקיות, אני פשוט אחפש רק בתיקיות, החיפוש מאוד מהר, מאוד אינטואיטיבי, ומאוד כיף לחפש עם התוכנה הזאת, היא יושבת, אפשר לעשות קיצור דרך לתוכנה על המקלדת, F10, F11, היא יושבת כזה כל הזמן בטריי של המחשב, ומאוד כיף לחפש אותה, אני יכול לחפש כוכבית.jpg, אני פשוט אמצא קבצים בצורה מאוד מהירה, אתה רואה שזה פי מיליון יותר מהר מהחיפוש של ווינדוס. JPEG, למי שלא יודע, זה קבצי תמונה. קבצי תמונה, כן. התוכנה הזאת מאוד מומלצת, שווה להשתמש בה במקום החיפוש המובנה של ווינדוס. טוב, משה, תודה רבה. איך נקראת התוכנה? Everything, כמו הכל. תחפש בגוגל. אחפש. משה רוזנטל, תודה. וזה הזמן שלנו לסיים, לא לפני שיר השבוע שלנו. תודה רבה לכל האורחים שהיו איתנו היום. אם אתם בבית רוצים לשלוח לנו קטעים מצחיקים, ניתן לשלוח לכתובת שמופיעה פה, בעזרת השם. או שתחפשו את העמוד של ערוץ 20 בפייסבוק. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, עם כל מה שחם ויפת ברשת. תנו לי מוסיקה! אז זה הסיפור על היהודי הגולש שהגיע לניו יורק לעשות טיפה קש. ניסה לתפוס מונית, את היד הוא הניף. אף אחד לא עצר, יהודי נתן לו כיף. לבסוף עצר אחד, נראה דווקא נחמד, אבל הנה, יש לו צלב קרס על היד. היהודי הגולש מטייל בעולם, מנסה מזלו, מקמבל את כולם. כן, קצת עלתה לו הגאווה לראש. עכשיו את מנהטן רוצה הוא לכבוש. מסתכל על האורות, להצליח ומוכרח. למה לא סדרה על גיבורות בתנ"ך? היהודי הגולש מטייל בעולם, מעגל את הפינות, מקמבן את כולם, מקמבן את כולם, מקמבן את כולם. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.